בוקר טוב לכולם. אני רוצה לפתוח עם... אתם שומעים אותי? כן? כן, שומעים אותך, אבל רגע, אייל, אני חושבת שאולי זה פשוט כל הזמן עולה, זה עוד לא התייצב, אז בואו ניתן לאנשים עוד איזה דקה. כן, אף אחד לא יפספס משהו. אני... בסדר גמור, 100%. אני סתם רוצה לפתוח עם, עם כזה סקר, סקר קצר. מי מכם מזהה את החפץ שבתמונה, והאם אי פעם יצא לכם להשתמש בחפץ הזה? אייל, עכשיו צריך להצליב את התשובות עם ממוצע הגילאים פה בהרצאה. אני חושב שאפשר להסיק את ממוצע הגילאים. אוקיי, אז אני כבר מרגיש יותר טוב שהרוב המכריע זיהה את החפץ שבתמונה. אז אני מרגיש בסדר, ואפילו לרובכם יצא להשתמש בו, יש לי זיכרונות כאלה בתור ילד, אז לשניים שלא ידעו זה ספר טלפונים, וזה משהו שפעם לפני האינטרנט היינו, או כשהאינטרנט היה צעיר, היינו משתמשים בו בשביל לחפש טלפונים. ומה שחשוב שתדעו על הדבר הזה, זה שהוא מסודר לפי השמות. אם אני רוצה לחפש, כלומר, הספר הזה ממויין לפי שמות. והיום אנחנו הולכים לדבר על אלגוריתם גרובר, שהוא אלגוריתם לחיפוש במערך לא ממויין. וכלומר, אלגוריתם לחיפוש מחט בערימת שחת. וכדי לקבל קצת מוטיבציה למה אנחנו צריכים כזה דבר, למה זה טוב, אז אני רוצה לפתוח בשאלת סקר נוספת. נניח שאני מבקש מכם למצוא בספר טלפונים את הטלפון של משה בר סימן טוב, למשל. ונניח שבספר טלפונים הזה יש אין רשומות, יש אין אנשים, ולכל בן אדם יש את הטלפון שלו. כמה רשומות אתם צריכים לעבור בשביל למצוא את הטלפון של משה בר סימן טוב? ולעומת זאת, כן, סליחה, ה-N שבתשובות אמור להיות N גדול בכל המקרים. ולעומת זאת, אם אני אבקש מכם למצוא את הטלפון, סליחה, למצוא למי שייך המספר, סתם הקרצתי איזשהו מספר, כמה רשומות אני צריך לעבור בשביל למצוא את השם, נגיד בשביל למצוא שהמספר הזה שייך בעצם למשה לוי. כל מי שהצטרף, אני רואה שמעלים פה שאלות, כל מי שהצטרף אלינו מאוחר יותר, אני רשמתי, המצגת מופיעה גם בפירוסל וגם באתר וניתנת להורדה. אוקיי, אז אני רואה שמישהו כבר מרים יד, כן? המספרים ממוינים?
הספר טלפונים ממויין לפי שמות, לפי השמות של האנשים. כן. אוקיי. תודה. וה-N שמופיע פה זה צריך להיות N גדול בתשובות. יש פה טעות. אוקיי. אז כמו ש... כמו שהרבה מכם ראו, אז לחפש את השם מסוים בספר טלפונים, זה קל. אני מספיק לוג אין קריאות, כי אני יכול לעשות חיפוש בינארי. אני מסתכל, אני רואה, אם אני מחפש את הטלפון של בר סימנטוב, אני פותח באמצע הספר, אני רואה שאני באות מם, אני יודע זה קודם, אני פותח, ככה אני עושה כזה חיפוש בינארי, עד שאני מגיע לשם שלו. אבל אם... אין לי שום דרך לחפש לפי טלפון, חוץ מאשר לעבור רשומה-רשומה על כל הספר. כי הספר לא ממויין לפי טלפון. עכשיו, זו דוגמה שהיא אולי לא מאוד שימושית. אוקיי, מי רוצה לחפש... אוקיי, שימושית, לא שימושית, אפשר להתווכח. אבל בעצם בעיות חיפוש הן נמצאות בכל מקום. עוד בעיה שאתם פגשתם בהרצאות זה בעיות אילוצים. אז למשל, יש לנו אוסף של אילוצים, נגיד ש-X1, X2, X3 לא יכולים להיות כולם 0, ו-X2, X4, X5, אז הם לא יכולים להיות 1, 0, 1, או כל מיני דברים כאלה. יש לנו אוסף של אילוצים, ואנחנו רוצים לשאול, האם יש השמה שמספקת את כל האילוצים? אתם יודעים, זה קצת כמו, לא יודע, לבנות מערכת שעות, או להושיב משפחה מסוכסכת מסביב לשולחן. יש הרבה מאוד אילוצים, ואנחנו רוצים לשאול, האם יש דרך... אם יש איזושהי השמה של כל הביטים שיכולה לספק את כל האילוצים. ובמקרה הכי גרוע, אין ברירה, אנחנו חייבים לעבור השמה ולבדוק אם היא מספקת את האילוצים. ואם יש לנו N ביטים, אז יש לנו 2 בחזקת N השמות שונות, 2 בחזקת N קונפיגורציות שונות של הביטים, וזה יכול לקחת המון המון זמן. נגיד אם N שווה ל-100, 2 בחזקת 100, זה כבר לא מספר כל כך סימפטי. ומה שמדהים זה שהאלגוריתם גרובר שאנחנו הולכים לדבר עליו עכשיו, הוא יודע לפתור את הבעיה הזאת בעזרת שורש N קריאות בלבד. כלומר, יש לנו חיסכון ריבועי למספר הקריאות שאנחנו צריכים לעשות למערך הלא ממויין שלנו בשביל למצוא איזשהו איבר שאנחנו מחפשים, את האיבר הרצוי. ואומנם זה לא חיסכון אקספוננציאלי כמו שראינו נגיד באלגוריתם סיימון וכמו שיש באלגוריתם שור, אבל השורש הזה הוא א', הוא יכול להיות מאוד מאוד משמעותי, כי כמו שאמרנו, הבדל בין 2 בחזקת 100 ל-2 בחזקת 50 הוא כבר הבדל מאוד דרמטי. וגם האלגוריתם הזה הוא מאוד מאוד ורסטילי. בעצם כמעט כל בעיה יש לה איזושהי סאב-רוטינה של חיפוש, או כמעט כל בעיה אפשר לנסח כבעיית חיפוש, לחפש את הפתרון הנכון. אז אנחנו יכולים, זה איזשהו אלגוריתם כזה שאנחנו יכולים, אנחנו יכולים ליישם אותו על המון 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 בעיות. אוקיי. אז מה הניסוח הפורמלי של הבעיה של גרובר? יש לנו איזושהי פונקציה שמקבלת איזשהו רצף של n ביטים ומחזירה ביט אחד. ובוא נניח שהפונקציה הזאת פולטת אפס על כל הקלטים, חוץ מאשר קלט אחד שנקרא לו הקלט הטוב. אז על הקלט הטוב היא נותנת אחד, זה הקלט שאנחנו מחפשים. אנחנו רוצים למצוא את הקלט הטוב הזה בעזרת כמה שפחות קריאות לפונקציה. אז בדוגמות הקודמות שראינו, אם אנחנו ננסח את זה עכשיו בשפה הזאת, אז X יכול להיות נגיד המיקום בספר טלפונים, ו-F זה האם זה המספר הנכון. ויש לנו איזשהו מספר אחד, X star, שהוא המספר הנכון, ואת המיקום שלו אנחנו רוצים למצוא. או יכול להיות ש-X הוא יהיה השמה, ו-F של X זה האם היא מספקת. האם היא מספקת את האילוצים? עכשיו שימו לב שאת הפונקציה F, במקרה הזה, זה פונקציה שאנחנו יודעים לבנות, נכון? זה קל לנו יחסית לבנות מעגל שלוקח השמה ובודק האם היא מספקת את האילוצים או לא, אבל הרבה יותר קשה לנו למצוא השמה שמספקת אותם. אז לכן זה לא כל כך מופרך שאנחנו נוכל גם לבנות את שאר הפונקציה U של F, שאנחנו, כמו שראינו אתמול, ואנחנו נראה עוד מעט, אבל אנחנו עדיין לא נוכל לפתור את הבעיה הזאת.
אז ואני רק אעיר שקל להכליל את זה, כלומר, אנחנו נדבר היום על המקרה שמבטיחים לנו שכל הפלטים הם 0 חוץ מ-1, אבל אפשר בעצם להכליל את זה גם לאיזשהו מספר ידוע M של קלטים טובים, או אפילו אם מתאמצים יותר אפשר גם להכליל למספר בלתי ידוע של קלטים טובים, ואנחנו מתייחסים למקרה הזה בשביל הפשטות. שאלות עד כאן? אוקיי. אז קודם כל, אני אביא בהתחלה את כזה הרעיון הממש ראשוני שהאלגוריתם גרובר מתבסס עליו, אבל אנחנו נראה שהרעיון הזה הוא לא מספיק ואנחנו צריכים לעשות משהו טיפה יותר חכם. אז בואו נתחיל עם הרעיון הבא. בעצם אנחנו שמים לב שקל לנו ליצור סופרפוזיציה אחידה של כל הקלטים שיש, נכון? אם אני רוצה להכין סופרפוזיציה אחידה של כל הקלטים, אני יכול לקחת את המצב 0,0,0, ואני מכניס אותו עכשיו לסדרה של שערי הדמר. ואופס, ביציאה אני אמצא את הסופרפוזיציה האחידה, 1 חלקי שורש n, ש-n גדול זה 2 בחזקת n קטן, זה מספר הקונפיגורציות האפשריות של כל הקיוביטים, סכום על כל ה-x'ים, ש-x הולך ב-0,1 בחזקת n, של x. למצב הזה אני אקרא, אני רוצה לקרוא S, ככה נקרא לו בהרצאה הזאת, זה הסופרפוזיציה האחידה. אז קלנו ליצור את המצב הזה, ועכשיו אני רוצה לשאול אתכם שתי שאלות נוספות. אני רוצה לשאול אתכם, נניח שאני נמצא במצב הזה, מה החפיפה בין המצב הזה, מה המכפלה הפנימית בין המצב הזה S, הסופרפוזיציה האחידה, לבין המצב שמתאר את הקלט הטוב, X star. ומצד שני, אם אני נמצא בסופרפוזיציה האחידה, מה ההסתברות שלי למדוד את הקלט הטוב? בינתיים תרגישו חופשי לשאול שאלות. אראל, המיקרופון פתוח. כן, אתם שומעים אותי? כן, עכשיו שומעים. שואל, המשמעות של סופרפוזיציה אחידה זה התפלגות אחידה של כל הקלטים? זה בדיוק המצב שכתבתי פה. ואוקיי, עכשיו אתה שואל, מה ההסתברות, אם אני מודד את המצב הזה בבסיס החישובי, מה ההסתברות למצוא כל קלט, נכון? זה אתה שואל, איזה התפלגות זה משרה, אם אני מודד את המצב הזה, איזה התפלגות הוא משרה על הקלטים השונים? זה בעצם התשובה על השאלה השנייה. נענה לך? הבנתי, אוקיי. כן, לא, פשוט לא הבנתי שוב את הסופרפוזיציה האחידה, אם אפשר אז... אז אוקיי, זה איזשהו מצב ש... אוקיי, אז אנחנו יודעים שהמצבים השונים x, אז נכון, x שלנו, כל x זה איזשהו x1, x2, זה איזשהו מצב שמתאר לנו את אחד הקלטים, את אחד הקלטים שהוא x. אוקיי, נכון, זה כאילו רצף ביטים קלאסי, וזה המצב שמתאים לו. והסופרפוזיציה האחידה אומר, אנחנו לוקחים סופרפוזיציה במקדמים שווים של כל ה-X'ים האפשריים האלה, ואת כולם אנחנו לוקחים עם אותה אמפליטודה, עם אמפליטודה שווה. בגלל נרמול, אנחנו מוכרחים שהאמפליטודה הזאת תהיה 1 חלקי שורש N, ש-N זה מספר איברי הבסיס. הבנתי. אוקיי, תודה. יפה, אז אני רואה שהרבה באמת ענו נכון, האמפליטודה של הקלט הטוב, החפיפה של הקלט הטוב עם הסופרפוזיציה האחידה, אז x star s זה שווה ל-1 חלקי שורש n. ולכאורה זה נראה מאוד נחמד, כי כאילו אנחנו רואים שבאיזשהו מובן, בסופרפוזיציה האחידה יש כאילו 1 חלקי שורש n מהקלט הטוב. אז כאילו היינו יכולים לחשוב שאנחנו יכולים להכין את הסופרפוזיציה, אנחנו יכולים פשוט להכין את הסופרפוזיציה האחידה, קלנו להכין את זה, אנחנו רואים שזה מצב שמאוד קל ליצור,
ואנחנו רק היינו צריכים למדוד אותה, ואז היינו, אופס, היינו מודדים את, את הקלט הנכון, כאילו בהסתברות של 1 חלקי שורש n, אבל כמו שגם רובכם עניתם, זה לא יעבוד, כי ההסתברות למדוד את, את הקלט הנכון, היא תהיה שווה לאמפליטודה בריבוע, והיא שווה ל-1 חלקי n. ומה שאלגוריתם גרובר יעשה, הוא ישתמש באחת חלקי שורש n הזה, אבל לא בצורה נאיבית, כמו שעכשיו ניסינו, אלא בצורה קצת יותר חכמה. וזה מה שאני רוצה להסביר לכם בהמשך. שאלות עד כאן? לי שאלה, מה זה אומר חפיפה עם הקלט הטוב? לא בדיוק הבנתי. זה בדיוק, אז בדיוק מה שציירתי פה, אנחנו קוראים לזה אוברלאפ או מכפלה פנימית בשפה מתמטית. כלומר, זה המקדם של הקלט הטוב? זה הכוונה? בדיוק, זה בדיוק המקדם של הקלט הטוב במצב הזה. אוקיי, תודה. עוד שאלות? אוקיי, יפה. אז עכשיו אני רוצה לספר את שוב את הרעיון הבסיסי של האלגוריתם, אבל הפעם באמת, הפעם איך שהוא באמת הולך. אז אוקיי, אז יש לנו את הקלט הטוב שלנו, אנחנו קוראים לו G, good, זה המצב X star שאנחנו מחפשים, ואני רוצה להגדיר עכשיו גם את המצב הרע. המצב הרע זה בעצם הסופר פוזיציה האחידה של כל שאר הקלטים, וכל הקלטים שעליהם הפונקציה מקבלת אפס. והסופר פוזיציה האחידה היא נמצאת פה איפשהו ביניהם, היא צירוף לינארי של, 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 של שניהם, ואני רוצה לטעון שלמעשה, כן, זה לא כזה קריטי המקדמים, אבל היא צירוף לינארי של, מה שחשוב לי שתיקחו זה שהיא צירוף לינארי של, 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 של שניהם, שהרוב הוא כמובן ברע, כי יש הרבה יותר קלטים שמקבלים, שמקבלים את, את הפלט 0, ורק 1 חלקי שורש n מהקלט הטוב, כמו שראיתם מקודם. עכשיו, מאחר שאתם בעצם ראיתם שהחפיפה בין הקלט הטוב לבין הסופוזיציה האחידה 1 חלקי שורש n, אז כל מה שנשאר פה זה לנרמל את השאר. כדי שסך הכל המצב הזה יהיה מנורמה אחת. או דרך אחרת לראות את זה, זה שאם אנחנו ניקח את המצב הרע ואנחנו נכפול אותו בשורש n פחות אחת, אנחנו נקבל סופר פוזיציה אחידה של, של כל הקלטים, ואז אנחנו רק צריכים לנרמל את זה באחד חלקי שורש n. שאלות? לא שומעים אותך. לא שומעים אותי? לא, את עומר. עומר, או את אוריה, אני לא יודע, אחד מהם. עומר, לא שומעים אותך? טוב, בואו נמשיך. יאללה. אוקיי, אז יש לנו את הסופר פוזיציה האחידה, שהיא נמצאת במישור הזה בעצם, שנפרס על ידי המצב הטוב והמצב הרע, נכון? כי המצב הטוב מכיל את הקלט הטוב, המצב הרע מכיל את כל הקלטים הרעים, והסופר פוזיציה האחידה מכילה את כולם. אבל היא מכילה בעיקר את המצב הרע. אז זה מצב שהוא, זה מה שאנחנו רוצים לתקן בעצם. ועכשיו בואו נסתכל על זה גיאומטרית. גיאומטרית, הסופר פוזיציה האחידה, אז מה שיש לנו פה זה, מה שרשונו פה בעצם זה ההיטל שלה, סינוס תטא, זה ההיטל שלה על המצב הטוב, זה מה שאתם רואים פה, זה סינוס תטא. ההיטל שלה על המצב הטוב, המצב הטוב, ועוד ההיטל שלה על המצב הרע, קוסינוס תטא, המצב הרע. ואז אם אני כותב את זה בשפה הזאת, אז אנחנו רואים שסינוס תטא, זה באמת ההיטל של, של המצב הטוב על הסופרפוזיציה האחידה, והוא שווה ל-1 חלקי שורש n. ועכשיו, אוקיי, אז הזווית הזאת היא 1 חלקי שורש n, ומה שאנחנו רוצים לעשות באלגוריתם גרובר,
אנחנו רוצים בעצם לסובב את הוקטור הזה לכיוון של הוקטור טוב, אנחנו נסובב אותו, נסובב אותו, נסובב אותו, ומכיוון שהזווית הזאת היא 1 חלקי שורש n, אז אנחנו נראה שבעצם אנחנו נצטרך לסובב אותו משהו כמו שורש n פעמים. עד שאנחנו נביא אותו למקום מאוד קרוב למצב הטוב. ואז ברגע שאנחנו נמצא בערך פה, ואנחנו נמדוד את המצב שלנו, אז כבר בהסתברות מאוד מאוד גבוהה אנחנו נקבל את הקלט הטוב. אז אנחנו הולכים לסובב את הסופרפוזיציה האחידה לכיוון הקלט הטוב, במישור הזה שנפרס על ידי הקלט הטוב, והסופרפוזיציה האחידה של הקלטים הרעים. אוקיי. אז בשביל לראות איך זה יעבוד, אני רוצה להתחיל בלראות, נניח שיש לנו איזשהו, יש לנו רק אלפאזה של של הפונקציה שלנו f, כלומר, הפונקציה f זה בעצם, כן, הפונקציה שמקבלת 1 רק על הקלט הטוב שאנחנו מחפשים, ויש לנו רק אלפאזה שלה. ואני רוצה לדעת מה רק אלפאזה הזה עושה לאיזשהו מצב כללי פסאי, אז הפסאי הזה יכול להיות המצב s, אבל יכול להיות כל מצב שנמצא במישור הזה שנפרס על ידי הקלט, על ידי הקלט הטוב, ועל ידי המצב הטוב והמצב הרע. אז המצב הזה, מצב שנפרס במישור הזה, אני יכול לכתוב אותו בתור איזשהו, ההיטל שלו על המצב הטוב כפול המצב הטוב, או ההיטל שלו על המצב הרע כפול המצב הרע. ואני רוצה לדעת איך המצב הזה ישתנה בעקבות ההפעלה של אורקל פאזה. אז בואו נראה. אז בואו נזכיר מה אורקל פאזה עושה. אז אורקל פאזה לוקח את ה, לוקח איזשהו, כל קלט X, והוא מחזיר מינוס 1 בחזקת f של x, x. כלומר, לכל קלט x הוא מצמיד פאזה מינוס 1 בחזקת f של x. אז מה זה אומר? עכשיו אם אני מכניס לאורקל פאזה את המצב הרע, אז המצב הרע מכיל רק, בדיוק רק את אותם, קלטים שהפלט שלהם הוא 0. אם הפלט הוא 0, f של x שווה ל-0, אני לא מקבל פה שום פאזה. ולכן המצב הרע, אז כל אחד מהקלטים הרעים, כשאני אכניס אותו, הוא פשוט יחזור בתור עצמו, בלי לקבל שום פאזה, ולכן בפרט, אם אני מכניס את המצב הרע, שהוא סופרפוזיציה של כולם, אז מליניאריות, כל אחד מהם לא משתנה, ובפרט, המצב כולו לא משתנה. לעומת זאת, אם אני מכניס את המצב הטוב, מה זה המצב הטוב? זה בדיוק אותו קלט יחיד בודד ש-F מקבלת עליו 1. זה הקלט היחיד שהאורקל פאזה הופך לו את הפאזה, נותן לו פאזה של מינוס 1. ולכן כשאני אכניס את הקלט הטוב, אני אקבל מינוס, את מינוס המצב, אני אכניס את המצב הטוב, אני אקבל מינוס את עצמו. אז עכשיו אנחנו מוכנים לראות מה האורקל פאזה עושה לאיזשהו מצב במישור הזה. אנחנו מכניסים איזשהו מצב, סינוס אלפא טוב ועוד קוסינוס אלפא רע, אז הטוב נשאר טוב והרע הופך למינוס הרע, ואנחנו מקבלים בדיוק שיקוף סביב המצב הרע. מה זה אומר? אז אני אכתוב את המצב שהתקבל, אז אמרנו שאנחנו, יש לנו מינוס סינוס אלפא G, אנחנו הפכנו את ההיטל על המצב הטוב, אז ההיטל על המצב הטוב הוא נהיה שלילי במקום חיובי, ועוד קוסינוס אלפא בי, את ההיטל על המצב הרע, אנחנו לא הזזנו לו, לא שינינו אותו בכלל. אז מה זה אומר? זה גיאומטרית, הדבר הזה זה בדיוק שיקוף סביב המצב הרע. זה אומר, אנחנו בעצם קיבלנו את הוקטור היחיד שיש לו בדיוק את אותה זווית עם המצב הרע, אבל מהצד השני. כי ההיטל שלו על המצב הרע לא השתנה. שאלות עד כאן. כן. בינתיים, עד שעומר מסדר את המיקרופון, אייל, יש פה שאלה, האם ניתן להכליל את האלגוריתם למצב בו יש כמה פלטים נכונים? כן, אז זה אמרתי באחד השקפים הראשונים, אפשר להכליל את זה למצב שיש כמה קלטים נכונים, בהנחה שאנחנו יודעים את המספר שלהם, ואפילו, למעשה אפילו אפשר להכליל את זה למצב שבו יש מספר לא ידוע של קלטים נכונים, אבל זה פשוט קצת יותר מסובך.
הלו? כן. אבל איך אתה בוחר את המישור הזה שסביבו אתה עושה את הסיבוב והשיקוף? כי אתה צריך לדעת מה הם עברי הבסיס שרלוונטיים. אתה צריך לדעת מי הטוב ומי הרע מלכתחילה כדי לבחור את המישור הזה. זהו, זה נקודה מאוד טובה, וזה בדיוק היופי, שאני לא צריך לדעת מי הטוב ומי הרע, אני רק צריך לדעת לבנות פונקציה שנותנת לי אחד על הקלט הטוב ואפס על כל הקלטים הרעים. עכשיו, הרבה בעיות הן בעיות כאלה שאנחנו, ברגע שאנחנו נמצא את הקלט הטוב, אנחנו יודעים לזהות אותו. כלומר, אנחנו יודעים לבנות פונקציה שאומרת לנו, זה הקלט הטוב. אבל אנחנו לא יודעים, אבל עדיין למצוא אותו זה עבודה מאוד מאוד קשה. כי אנחנו, כלומר, זה כמו בעיית האילוצים שדיברתי בהתחלה, אנחנו יודעים לבנות פונקציה שאומרת, האם ההשמה מספקת את כל האילוצים, אבל אנחנו לא יודעים למצוא השמה שמספקת את כל האילוצים. ומי שיש לו קצת רקע במדעי המחשב, נגיד, אז זה בדיוק, נגיד, בעיות שהן NP. זה בעיות שאנחנו יודעים בקלות לזהות פתרון, אבל אנחנו לא יודעים לבנות פתרון. אז זה בעצם היופי של אלגוריתם גרובר, הוא מאפשר לנו, אם אנחנו יודעים לזהות פתרון, הוא נותן לנו בעצם למצוא את הפתרון. אייל, אם אני מבין נכון, מה שאתה עושה פה זה בעצם סוג של גרופ טסטינג או פולינג. כי אתה מחלק, כאילו אתה מרחב לשורש אין תת קבוצות, שלמעט אחת מהן, הן מכילות רק דברים רעים, ולכן ייתנו לך שם אפס. ואחת מהן תיתן לך לא אפס, ואז בא אתה תחפור הלאה. אני לא יודע, אני צריך לחשוב על זה, אבל אני לא בטוח אם אני רואה את זה ככה, כי אני מחלק את המחלק, כאילו... אני לא מחלק את המרחב לשורשן, יש לי הרי N קלטים, הסופרפוזיציה האחידה הולכת על כל ה-N, אבל אולי באמת בשעת קבלה נחשוב על זה יותר. אוקיי, אני חושב שהשורש N, אם תסתכל כל פעם על שורש N מתוך האינפוטים שלך, ותסתכל כל פעם על שורש N ביחד, אז כל התת קבוצות של שורש N ייתנו לך 0 למעט 1. שמכילה את התשובה הנכונה. אוקיי, אפשר לחשוב על זה בשביל כבר. וזה שורש אין ניסויים, ואז בתוך זה אתה מוצא בעוד שורש אין בדיוק מי זה. עוד שאלות? בסדר. אז אוקיי, אז הבנו בעיקרון, אוקיי, אז מה אנחנו, אז מה הבנו? הבנו עד עכשיו שמה שאלגוריתם גרובר עושה, הוא רוצה לסובב לנו את ה, בעצם אנחנו מתחילים מהסופרפוזיציה האחידה, ואנחנו רוצים לסובב אותה, עד שאנחנו מגיעים למצב הטוב, אבל אין לנו סיבוב, יש לנו שיקוף. מה שאנחנו יודעים לעשות זה, אנחנו יודעים לעשות שיקוף סביב המצב הרע, ובינתיים זה לא כך ברור איך זה יעזור לנו, והתשובה היא שאנחנו נצטרך להשתמש בשיקוף נוסף, ואולי חלקכם, אולי... אוקיי, אז כן, אז אורקל פאזר הוא בעצם עושה שיקוף סביב B, כלומר, הוא לוקח אותנו לוקטור אחר שהזווית שלו עם B היא אותה זווית בדיוק, ואולי חלקכם ראיתם פעם ששני שיקופים נותנים לנו סיבוב, אז אנחנו נצטרך להשתמש באיזשהו שיקוף נוסף. ואם לא ראיתם ששני שיקופים נותנים סיבוב, אז אנחנו נראה את זה תכף. אז עכשיו אנחנו הגענו ל... אוקיי, עכשיו אני רוצה לספר לכם מה התמונה הגיאומטרית של איטרציה אחת של האלגוריתם, כלומר, אמרתי לכם שהאלגוריתם מורכב מכזה סדרה של סיבובים, אז אני רוצה להראות איך עושים סיבוב אחד. אז אנחנו מתחילים באמת, אז יש לנו את הסופרפוזיציה האחידה, ונגיד שיש לנו איזשהו וקטור שנמצא במישור הזה, שנפרס על ידי המצב הרע והמצב הטוב, בין היתר, הסופרפוזיציה האחידה היא נמצאת במישור הזה. אז יש לנו איזשהו מצב פסאי, שהוא יוצר עכשיו איזושהי זווית אחרת, אלפא, עם המצב הרע. אז ראינו שאחרי שאנחנו מפעילים שיקוף סביב המצב הרע, אנחנו מקבלים מצב אחר, UF פסאי, כן, אולי צריך להיות פה טילדה, אנחנו מקבלים איזשהו UF פסאי, שגם נמצא בזווית אלפא עם המצב הרע. מה שאומר שאם הזווית, עם הסופרפוזיציה האחידה, בין הסופרפוזיציה האחידה למצב הרע הייתה תטא, עכשיו, הזווית בין המצב שלנו אחרי ששיקפנו אותו לסופרפוזיציה האחידה היא אלפא ועוד תטא. זה התמונה הגיאומטרית יש לנו עד עכשיו. עד עכשיו לא הצגתי שום דבר חדש, אני רק בעצם הלבשתי את הסופרפוזיציה האחידה על התמונה שהייתה לנו בשקף הקודם.
ועכשיו אני רוצה לשאול, מה יקרה אם אני אפעיל איזשהו שיקוף W, שהוא שיקוף סביב הסופרפוזיציה האחידה? ואני מספר לכם, ואתם גם תראו את זה או אצל יוסי או בשיעורי בית, שאפשר לבנות מעגל קוונטי יעיל שמבצע את השיקוף הזה, סביב הסופרפוזיציה האחידה. אז עכשיו אני אעשה שיקוף סביב הסופרפוזיציה האחידה. בעצם זה לא צריך כל כך להפתיע אתכם שאפשר לבנות איזה מעגל קוונטי יעיל אולי, כי המצב הזה, המצב הזה זה מצב שאנחנו יודעים לבנות אותו בקלות, אתם תראו את זה בצורה טיפה יותר מדויקת בשיעורי בית, אבל אם יש מצב שאנחנו יודעים לבנות אותו בקלות, אז אנחנו גם יכולים לשקף סביבו בקלות. אז, וזה איזשהו מצב ידוע, נכון? זה איזשהו מצב שהוא לא תלוי ב-F, זה איזשהו שער שבעצם אנחנו, אם אנחנו נצטרך עכשיו להריץ את אלגוריתם גרובר על כמה F'ים שונות, אנחנו נוכל להשתמש כל פעם באותו שער, כי הוא לא תלוי, אנחנו לא צריכים לדעת שום דבר על F בשביל לבנות אותו. אז עכשיו אני רוצה לשאול אתכם את הסקר האחרון שלנו להיום. אחרי שאני אפעיל את השיקוף סביב ה-S, זה שאלה קצת יותר קשה. מה תהיה זווית בין המצב הסופית? כלומר, אני רוצה לשאול בעצם, איפה לציור הזה יהיה W U tilde F של פסאי? איפה הוא יישב בציור הזה? מה תהיה הזווית בינו לבין המצב הרע? ובינתיים תרגישו חופשי לשאול שאלות. היי, שאלה קטנה. בגדול, כל יום שהיה לך סיבוב סביב הבד, אז בעצם היה לנו שני איברים, זאת אומרת, היה לנו בשקף קודם, היה לנו את הסינוס ועוד קוסינוס בד, והיה לנו מינוס סינוס ועוד קוסינוס בד. אני לא יכול לחסר בין שני המשוואות וישר להגיע למצב הגוד, או שחיסור זה לא הפעולה שאני יכול לעשות במערכת הזאת? אז שאלה מצוינת, וגם אני טליה. אז אם היינו יכולים לחסר שני מצבים, אז זה היה מאוד נחמד, אבל אנחנו... אוקיי, אני אגיד שתי... קודם כל תשובה קצת דבילית, גם אם היית מחסר, אז היית מקבל מצב היה נשאר לך מעט מאוד מהמצב הטוב, אבל עכשיו כאילו אתה אומר טוב, אני מנרמל את זה, ואז אני נשאר רק עם הטוב. אבל חיסור זה לא משהו שאתה יכול לעשות על מחשב קוונטי, בדיוק מהסיבה הזאת שהוא לא משמר את ההסתברויות, נכון? זה לא פעולה יוניטרית. אתה, אם אתה מחסר שני מצבים, אתה לא מקבל מצב נורמלי. במצב הזה? אם אתה רוצה להמיר את המצב שלך לאיזשהו משהו שאתה יודע לטפל בו קלאסית, אתה חייב למדוד אותו. ברגע שאתה תמדוד, אתה תרוס אותו, אתה תקרוס. תודה. אייל, אני רוצה להבין אם אתה יודע בבדיקה אחת להגיד לי האם קיים האינפוט הטוב. לא איפה הוא, אבל האם הוא קיים בכלל. כן, שוב, כל האלגוריתם הזה, הוא לא יעשה את זה בקריאה אחת ל-F, הוא יעשה את זה, אנחנו נצטרך שורש N קריאות ל-F, כלומר, עדיין, אם המספר הקלטים הוא אקספוננציאלי, עדיין נצטרך מספר אקספוננציאלי של קריאות, אז אין פה שום, אנחנו לא הוכחנו פה ש-P שווה NP למי ש... לא, זה הבנתי, אני שואל, הבעיה שאתה הצגת היא, אתה אומר, יש לי אינפוט אחד טוב, נגיד אחד. כן, אתה שואל האם אני יכול לאתר, האם קיים או שלא קיים, להכריע בעצם. נכון, על זה האם אתה יודע לענות בבדיקה אחת, או גם לזה אתה צריך את השורשן? אני חושב שגם זה צריך שורשן, אחרת שוב, היית פותר פה בעיות, אוקיי, לא היית מראה שפי שב-NP, אבל היית מראה שמחשב קוונטי יודע לפתור בעיות שב-NP, וזה לא משהו שאנחנו מאמינים שאפשר לעשות. אוקיי, כי אחרת את הבעיה של למצוא מי זה הייתי פותר בלוגן צעדים. נכון. נכון, יש פה נקודה טובה שברגע שאתה יודע להכריע האם קיים פתרון או לא, אתה יודע גם, אפשר גם להשתמש בזה באמת. אז אני בחצייה, סוגר עניין בלוגן, כן. ולכן אנחנו מאמינים... אייל, אתה יכול בבקשה להזכיר בסיפור שלנו מה זה המצב הסגול? כרגע המצב הסגול הוא סתם איזשהו מצב במישור של B ו-G. בעצם, תכף המצב הסגול בעצם יהיה המצב S. נכון? זה המצב שאנחנו רוצים בעצם לסובב אותו. אני רוצה בעצם לטעון עכשיו שכל מה שאני עושה עכשיו זה את המצב הסגול, אני מסובב אותו בזווית מסוימת,
שחלקכם באמת זיהה אותה נכון, שהזווית הזאת היא שני תטא. את המצב הסגול, אני רוצה לשכנע אתכם שבעצם אנחנו מסובבים את המצב הסגול בזווית שני תטא לפה. אז כן, יצא לי קצת מכוער, אבל כן, שמסובבים אותו בזווית שני תטא לפה. ותכף המצב הסגול יהיה המצב S, אבל חשוב לי להראות את זה עבור מצב כללי, כי אני רוצה לשכנע אתכם שגם אחרי שסובבתי את S פעם אחת, ואני מפעיל את הדבר הזה שוב, עדיין הוא כל פעם מסתובב בזווית שני תטא. זה לא משהו שהוא מיוחד למצב S, אלא נכון גם לכל מצב במישור הזה. אוקיי, אז כרגע המצב הסגול הוא סתם מצב אקראי שלקחנו. הוא סתם מצב, אבל הוא מצב במישור הזה של B ו-G. אוקיי. הוא לא כל מצב, זה אולי יכול קצת לבלבל, לא כל מצב הוא נפרס על ידי המצב הטוב והסופרפוזיציה האחידה של המצב הרע. נכון? כי אם אני לוקח נגיד מצב טוב אחד ומצב רע אחד, אז הוא מחוץ למישור הזה. אז איך באמת אתה משיג את המצב הזה? S נמצא במישור הזה, זה היופי. המצב הפוזיציה האחידה היא נמצאת פה. כרגע המצב הסגול הוא סתם כלי כדי להראות לנו שאפשר לסובב? כן, אבל S, תכף המצב הסגול יהיה S. אוקיי, בסדר, תודה. אני לא יודעת אם זה מתאים לעכשיו או שעדיף בשעת הקבלה, אבל תוכל אולי לדבר על איך אני מציגה את זה בצורה של מכפלת מטריצות, כדי שאני אוכל אחרי זה ממש לממש את זה בקוד או בממשק הגרפי. אז תכף אנחנו נראה את המעגל, ואז אולי זה יעזור. אוקיי, תודה. אוקיי, אז עכשיו אני חושף את התשובה. אז שאלתי אתכם מקודם, מה תהיה הזווית בין המצב הסופי לבין המצב הרע, ובאמת הזווית היא אלפא ועוד שני תטא, למה? כי אני מגיע למצב חדש שיוצר את אותה זווית כמו שהייתה לי מקודם עם המצב S. אם מקודם הזווית הייתה אלפא ועוד תטא, אז עכשיו הזווית עם S היא אלפא ועוד תטא, ולכן הזווית סך הכל עם המצב הרע היא אלפא ועוד שני תטא. אז אנחנו רואים שבעצם אם אנחנו משלבים את שני השיקופים האלה, אנחנו קוראים סיבוב בזווית שני תטא במישור BG. ואוקיי, בשביל להבין למה זה כל כך שימושי, אז באמת אנחנו רואים שאם אנחנו מתחילים עם המצב S, אז עכשיו באמת המצב הסגול הוא המצב S, אז עכשיו אנחנו, אחרי הפעלה אחת, אנחנו נקבל את סינוס שלושה תטא, G ועוד קוסינוס שלושה תטא B, ואחרי שתי הפעלות אנחנו נקבל סינוס חמישה תטא G ועוד קוסינוס חמישה תטא B וכן הלאה. אז עכשיו אנחנו מוכנים לחשוף את המעגל כולו, וזה מאוד פשוט, זה בדיוק מה שסיפרתי לכם עד עכשיו. אנחנו מתחילים עם המצב 0,0,0,0, אנחנו מפעילים עליו סדרת שערי הדמר שיוצרת את הסופרפוזיציה האחידה, זה המצב S שפה קראתי לו פסאי 0, כי הוא כאילו המצב שאנחנו נמצאים בו, כשאנחנו מתחילים להפעיל את האיטרציות גרובר, ואז אנחנו מפעילים סדרה של איטרציות גרובר. כל איטרציה כזאת מורכבת משער פאזה ומשיקוף W שמשקף סביב המצב S. כל פעם, W זה תמיד שיקוף סביב אותו מצב S. ואנחנו מפעילים את הדבר הזה T פעמים. עכשיו השאלה היא, מה זה T? מהו ה-T שאנחנו רוצים להפעיל כדי להגיע למצב הטוב? אז זאת כזה אנליזה קצרה, מה ה-T הסופי? אז ה-T, אנחנו רוצים לקבוע את T בצורה כזאת שהוא יוביל אותנו אל המצב הטוב, כלומר, אנחנו רוצים שהזווית הסופית, כלומר, אם התחלנו בהתחלה מאיזושהי זווית אלפא, או התחלנו בהתחלה מאיזושהי זווית תטא, אנחנו רוצים שהזווית הסופית היא תהיה פי חלקי 2. כלומר, שהזווית הסופית, אנחנו רוצים בסוף להיות במישור הזה אורתוגונלי למצב הרע, כי זה מה שמביא אותנו למצב הטוב. אז בואו נראה, כן, יש פה שאלה? יש פה שתי שאלות. השאלה היא כזו, זה נראה שכשאתה עשית את השיקוף כל פעם של הציר של פסאי על המצב הרע, אז זה כאילו כל פעם עטף את ציר הבד. כמו איזה אריה במדבר כזה שחרגת ממנו החוצה. השאלה היא, כאילו בציור שסרטטת פה, זה נראה שכל פעם הוקטור של פסאי הוא רק הולך כל פעם אחורה, אבל
ממה שהצגת מקודם, זה כאילו גם קפץ קדימה. כן, שאלה טובה. כי פה אני מציג רק מה קורה אחרי כל זוג שיקופים. בעצם, אתה צודק שכל פעם אני כאילו קופץ, אני קופץ למטה, ואז קופץ עוד יותר למעלה. אבל אחרי זוג שיקופים אני תמיד מתקרב ל-G. אוקיי, בסדר, תודה. אתה בעצם אותה שאלה, אז בסדר. אין שאלה. אייל, יש פה איזו שאלה של איך מוצאים את W? אוקיי, אז את W אנחנו לא צריכים למצוא, כי הוא איזשהו שער קבוע שאנחנו מכניסים פה, שהוא לא תלוי בבעיה שאנחנו באים לפתור, הוא לא תלוי ב-F. איך אנחנו בונים אותו, זאת שאלה טובה, וזאת שאלה שבגדול אתם תראו בשיעורי בית, אבל אני אגיד לכם בגדול את הרעיון. הרעיון הוא קודם כל, אנחנו רוצים לבנות שיקוף סביב איזשהו מצב, נגיד, איזשהו מצב בבסיס החישובי. נניח שאני יודע לבנות שיקוף סביב המצב 0,0,0,0,0 בבסיס החישובי. ואתם תראו או בשיעורי בית או אצל יוסי, איך אנחנו יכולים באמת לבנות דבר כזה בצורה יעילה. אז נניח שאני יודע לבנות דבר כזה, ואני מספר לכם שאפשר, וזה גם לא כזה קשה, רק כאילו, סתם צריך טיפה קצת לשחק עם זה. ונדריך אתכם, אז אם אני יודע לבנות דבר כזה, אז עכשיו אני צריך להמיר את הדבר הזה בשיקוף סביב המצב פלוס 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 פלוס, אבל אם אני יודע לשקף סביב המצב 0, 0, 0, 0, 0, אז אני יכול כאילו, אז אני יכול לקחת את כל המעגל שמשקף לי סביב 0, 0, 0, ולסובב את המעגל הזה בעזרת הדמר. ברגע שאני מסובב את המעגל הזה בעזרת הדמר, אז במקום לשקף סביב 0, 0, 0, 0, הוא משקף סביב פלוס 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 פלוס. ואתם תראו את זה בצורה מדויקת בשיעורי בית, או אצל יוסי. אייל, אתה שומע אותי עכשיו? כן. אוקיי, אז הבעיה נפתרה. אתה יכול לחזור רגע להגדרה שלך של B ו-G שנייה? נכון? כן. לא. כן. אוקיי, נראה לי שזה מצגת אחד אחרי. איפה שהגדרת את הפסאי? כן. כן, אוקיי. אז קודם כל פה השיקוף שלך של הפאזה היה סביב G. מי שקיבל את המינוס זה G ולא B, ואחרי זה ציינת שמי שבמינוס הוא B. אז א', לא הבנתי את זה, כי פה הראית שמי שמקבל את הפאזה זה דווקא G. מי שבמינוס פה הוא G. נכון, אבל כשהמשכת קדימה והראית איך הפאזה פועלת, אז אמרת שזה סיבוב סביב B, ולא סביב G. זה שיקוף, לא, זה שיקוף סביב B. אוקיי, זה נקודה טובה. שיקוף סביב B אומר ש-B לא משתנה, וכל שאר הוקטורים במרחב מקבלים היפוך. הבנתי. B הוא הוקטור היחיד שהשיקוף לא משפיע עליו. אוקיי, ואתה יכול להסביר למה פסי שהוא בעצם... לגבי סיבובים, נכון? אם אני מסובב סביב איזשהו ציר, הציר זה הדבר היחיד שלא משתנה בסיבוב. צודק. ולגבי פסאי, אתה יכול להסביר למה ההצגה שהצגת, הרי G הוא אוסף של כמעט כל הוקטורים חוץ מהוקטור הטוב במקרה שלנו, למה אפשר להציג את פסאי בצורה כזאת כווקטור כללי במרחב של N ביטים? לא הצלחתי לב. אני לוקח פה ספציפית, אני מניח שאני מתייחס לאיזשהו פסאי שנמצא בתוך המישור הזה. ובמקרה, הסופרפוזיציה האחידה, היא מקיימת את זה, היא כמו שראינו מקודם, היא בעצם נפרסת על ידי B ו-G. זה לא נכון לגבי כל וקטור במרחב. אז אתה, אולי תתן את הדגש, מה ההבדל בין פסאי לכל וקטור במרחב, כי אני פשוט לא הבנתי את זה. אז אולי אני אתן דוגמה, אז ראינו שנגיד S, הוא נמצא פה במישור הזה, אבל אם אני אקח נגיד את הוקטור 1 חלקי שורש 2, נגיד X star, ועוד איזשהו, נגיד, לא יודע, 0. נניח ש-0 שונה, 0 זה לא X star. אני לוקח את הסופרפוזיציה הזאת, היא לא נמצאת על המישור הזה, כי, אוקיי, אמנם X star זה G, אבל הדבר הזה זה לא B. כלומר, אני לא יכול לכתוב את הדבר הזה כאיזשהו צירוף של G ו-B. או יותר מזה, כן. אבל יכול להיות מצב ש-G שלך פורס את כל המרחב. יכול להיות שג'י מכין, נגיד, את כל הבסיס הסטנדרטי, הוא פורס את כל R-B-N, אז למה אתה לא יכול להציג כל... אני הנחתי שיש לי רק מחוזת טובה אחת, ג'י,
שיש לי רק מחוזת אחת X-Star. ודבר שני, גם אם לא הייתה לי אף מחוזת טובה, יש, זה עוד נקודה קצת מבלבלת. נגיד, אוקיי, בואו ניקח את הסופרפוזיציה האחידה, S, נכון, זה סופרפוזיציה האחידה של כל הקלטים, זה רק וקטור, הסופרפוזיציה הזאת היא רק וקטור אחד במרחב, היא לא פורסת את כולו. לא, לא, התכוונתי ש-B פורסת את המרחב, לא ש-G, אבל לא, כן, B אני ברור מה... B זה רק וקטור אחד, B ו-G ביחד הם שני וקטורים, הם בהחלט לא יכולים לפרוס את כל המרחב. הבנתי, B זה וקטור אחד, חשבתי ש-B זה קבוצת וקטורים, בסדר. אוקיי, אני אנסה להבין, תודה. כיף. זהו, אז קצת זרמתי עם השאלות, כי אנחנו באמת מאוד קרובים לסיום. אני רק, הדבר היחיד ש... אוקיי, אז אני אזכיר, אז מה שאנחנו עושים באלגוריתם, אנחנו יוצרים את הסופרפוזיציה האחידה, המצב הזה שאנחנו קראנו לו S, ואז אנחנו מסובבים אותו לאט לאט לכיוון G, והשאלה היא כמה סיבובים כאלה אנחנו נצטרך, אנחנו נרצה מספר סיבובים שהביא אותנו לזווית סופית של פאי חלקי 2. אז מה אנחנו יודעים, אוקיי, איך אנחנו מחשבים את מספר הסיבובים שאנחנו צריכים? אז אנחנו יודעים, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שסינוס תטא, שזה, נכון, זה GS, אנחנו יודעים שזה 1 חלקי שורש n, אנחנו יודעים שהמצב הטוב, או יש לו חפיפה של 1 חלקי שורש n עם הסופרפוזיציה האחידה, ומאחר ש1 חלקי שורש n זה מספר מאוד קטן, כאילו, האלגוריתם הזה הוא לא כך שימושי, אנחנו רוצים לחפש במערך עם שני איברים, אנחנו רוצים לחפש במערך עם מיליארד איברים, אז סינוס תטא הוא מספר מאוד קטן, ובמספרים קטנים תטא וסינוס תטא זה כמעט אותו דבר. ועכשיו כל מה שנשארנו להגיד זה ש... אוקיי, מה הזווית אחרי T איטרציות? אז אחרי T איטרציות אנחנו נמצאים בזווית שהיא תטא כפול 1, זה הזווית שהתחלנו ממנה, ועוד פעמיים T, כי כל איטרציה אנחנו מקבלים עוד שני תטא. ואנחנו רוצים שהדבר הזה יהיה בערך פאי חלקי 2, כדי להגיע לזווית ישרה פה בסוף. אז עכשיו אנחנו נזניח את האחד הזה, כי הוא... נניח שהוא זניח, אנחנו נקבל ש-T הוא בערך פאי חלקי, אני מחלק את שני אגפים ב-2, בשני תטא, אנחנו מקבלים ש-T הוא בערך פאי חלקי 4 תטא, ואם אני מציב את מה שמצאנו לפני שנייה, שתטא זה בערך 1 חלקי שורש N, אנחנו מקבלים ש-T זה פאי חלקי 4, היחס בין השטח העיגול לשטח הריבוע, שורש N. זה אומר שאנחנו צריכים בערך שורש N איטרציות. ומאחר אוקיי, אני סיפרתי לכם, אבל לא הראיתי לכם שאת W הזה אנחנו יכולים ליישם בצורה יעילה, אז כל איטרציה כזאת היא כאילו עולה לנו שקל, אז אנחנו נצטרך בערך שורש N שקלים ולא N שקלים, או שורש N קריאות ולא N קריאות, בשביל למצוא את הקלט שאנחנו מחפשים. אוקיי, אז אני רק אסכם ואז אני אתן זמן לשאלות. אז לסיכום, אז הבעיה שלנו זה שאנחנו רוצים לחפש באיזשהו מערך לא ממוין. והרעיון שלנו זה שאנחנו מתחילים עם סופרפוזיציה אחידה של כל הקלטים, ואנחנו מסובבים אותה לאט לאט לקלט שאנחנו מחפשים. זה המעגל שעושה בדיוק את מה שתיארתי, והתוצאה היא הקלט הטוב ב-X-Star בהסתברות גבוהה. למה הסתברות גבוהה? כי בסוף אני נמצא בזווית מאוד מאוד קטנה עם X-Star, בעצם אני עוצר מתי שאני לא רוצה יותר להסתובב, כלומר מתי שהזווית פה היא קטנה משני תטא, ובשורי בית אתם תוכלו להראות שאם אני נמצא בזווית כזאת קטנה עם X-Star, אז ההסתברות למדוד את X-Star היא גדולה, היא גדולה מאחת פחות 4 חלקי N. זהו, אז זה מה שרציתי לספר לכם היום, זה אלגוריתם גרובר. תודה רבה. אני זמין לשאלות. שלום. תודה על ההרצאה. אז מכיוון שלא הראית לנו מה יש בתוך UF או W, למה שאני לא אדמיין לעצמי שאי אפשר לבנות דבר זה, שהוא פשוט נותן פאי חלקי 2 מיידית ל... אז נתחיל בזה שאתה מוזמן לנסות. כאילו זה יהיה מאוד נחמד אם תצליח, אבל כאילו, סתם, תשובה פחות מבודחת זה ש... אוקיי, זה באמת שאלה טובה. והתשובה היא ש...
את UF אנחנו באמת יכולים לבנות בהרבה בעיות. כלומר, אם יש לי כזאת, נגיד הבעיות אילוצים שסיפרתי לכם, אנחנו יודעים לבנות מעגל קלאסי שאומרנו לאיזשהו קלט, האם הוא מספק את האילוצים או שהוא לא מספק את האילוצים, ואם אנחנו יודעים לבנות מעגל קלאסי, אז ראיתם בעצם אצל איתי, שאם יש מעגל קלאסי יעיל לעשות משהו, אז גם אנחנו יכולים לבנות מעגל קוונטי יעיל. אז למשל, בבעיות סיפוק אילוצים שתיארתי לכם, קיים מעגל קוונטי יעיל שבונה את U tilde F. ולגבי W, אתם ממש תבנו בידיים בשיעורי בית, מי שירצה, מעגל קוונטי יעיל שעושה את השיקוף W. זה משהו שממש אתם יכולים לבנות אותו בידיים, זה מעגל בעומק, לא יודע, N בריבוע או משהו כזה, מספר, כאילו כשN זה מספר קיוביטים, מעגל פולינומיאלי יעיל. אז אלה מעגלים שאנחנו ממש יודעים לבנות. אם אתה תצליח לבנות מעגל אחר, זה נפלא, אבל זה כזה, זה יהיה מאוד מפתיע. אייל, הבעיה שאתה טיפלת בה הייתה שהיה מיון, אבל לא לפי השדה שרצית. השמות המיונים והמספרים לא. כן, זה סתם היה כזה בשביל להדגים את העיקרון של למה... לא, אני מבין, השאלה שלי, האם הבעיה הזו יותר קלה או יותר קשה, לא יותר קשה, האם היא יותר קלה מבעיה שבה שני השדות לא ממוינים. כלומר, יש לי, בדוגמה, ספר טלפון, שהוא סתם בלגן טוטלי, הוא לא ממוין, לא לפי שמות, ולא לפי מספרים, ואני רוצה לדעת למי שייך המספר XYZ. כן, אז התשובה כנה היא שאני לא איש מדעי המחשב, אבל הניחוש שלי זה ש... לא, בפתרון קוונטי, האם זה יותר... האם בפתרון פה ניצלת את העובדה שה... שדה של ה... לא ניצלתי את העובדה ש... לא, כי זה סתם היה דוגמה, כי נכון, בבעיה של הסיפור קילוצים, לא היה פה שום מבנה כזה שניצלתי. אוקיי. בסדר. תודה. בהקשר לשאלה שלו, גם כאן, אין עניין של סדר בקלטים או ב... נשמע שזה עובד גם למערך לא מעוין. הכל פה זה נועד עבור מערך לא ממוין. גם יש את השאלה שלו. אבל רציתי לשאול שאלה אחרת. אמרת שצריך, אם הבנתי נכון, שורש אין מדידות, או שורש אין... כמו שאני רואה שצריך, יש קריאה אחת ושורש אין איטרציות. כל איטרציה כזאת היא עולה לנו שקל, היא קריאה ל... כל איטרציה כזאת אנחנו צריכים לקרוא ל... למה אתה אומר שכל איטרציה כזאת היא כאילו... מאיפה נובע העלות של כל איטרציה כזאת? כאילו, אני חושב ש... אוקיי, זה קצת קשה, כי אנחנו משווים פה בעצם כאילו עלות קלאסית לעלות קוונטית, אבל כאילו אני חושב שכאילו כללי משחק הוגנים זה להגיד שקלאסית כל פעם שאנחנו קוראים לפונקציה, כל פעם שאנחנו מתשאלים אותה, זה עולה לנו שקל, וקוונטית כל פעם שאנחנו קוראים לפונקציה, משאלים את השאלה. ה-W הוא בלי מחיר כאילו, וה-U של F זה מה שנותן את המחיר. כן, אוקיי, יש פה בעצם כמה מחירים שאפשר לדבר עליהם, יש פה מחיר אחד זה מחיר של קריאה לפונקציה, ומחיר נוסף זה מחיר של העומק של המעגל, שזה מחיר שאני לא כך התעמקתי בו. אז מבחינת סיבוכיות הקריאה, ה-U זה מה שעולה לי פה, מבחינת כמה שהעומק של המעגל, או כמה שערים אני צריך להפעיל בשביל ליישם את המעגל הזאת, גם ב-W וגם ה-U עולים לי, אבל שניהם עולים לי מספר שהוא, כאילו, כמות שהיא חסכונית, שהיא פולינומיאלית באורך הקלט, והיא לא אקספוננציאלית או משהו. רציתי לשאול, אמרנו שבכל אלגוריתם קוונטי יעיל צריך להיות שזירות והתאבכות. איך אנחנו רואים את זה כאן? איפה זה מתחבא? כן, אוקיי, אז שזירות זה כאילו, אוקיי, כנראה שהיא נמצאת פה הרבה, נכון? כי U בגדול זה שער שהוא מאוד שזר, ראינו גם באלגוריתם דויט ג'וזר, ראינו בעצם שמספיק שהייתי שם פה הדמרים בסוף, וכאילו הייתה נוצרת בו מספיק שזירות בשביל לעשות כל מיני דברים קוונטיים. אבל זה באמת כאילו, זה לא עשינו איזשהו ניתוח כזה ממש בקודק בשביל לראות את זה. התאבכות גם, אוקיי, זה גם קצת יותר כאילו, קצת יותר קשה אולי, לי יותר קשה לדמיין את זה מאשר
האלגוריתמים האחרים, אבל איפה שאני רואה את ההתהפכות פה, אני מקווה שאני מדייק, זה בזה שאנחנו לוקחים את השורש N הזה, ואנחנו לוקחים בעצם כאילו את השורש N הזה, שורש N פעמים, ויוצר התהפכות בונה. כי נכון, אם היינו מודדים בהתחלה, היינו מקבלים פה 1 חלקי N, אבל העובדה שכאילו אנחנו לוקחים 1 חלקי שורש N, ועוד 1 חלקי שורש N כזה, כאילו, אוקיי, זה קצת פילוסופי משהו, כאילו, זה לא ממש... זה יותר כאילו רעיון מאשר משהו שאני ממש מוכיח לך עכשיו, אבל כאילו זה שאנחנו לוקחים 1 חלקי שורש N, שורש N פעמים, ומסכמים אחד עם השני, זה סוג של התהפכות, כאילו. זה, כאילו ככה אני רואה את זה פה, אבל זה לא הוכחה. טוב, אפשר, אני לא יודעת, להגיד, כן, משהו בסיבוב אולי יוצר את ההתהפכות הבונה, כן. כן. אוקיי, תודה. אני לא הבנתי משהו די בסיסי, למה S נמצא במישור של B ו-G? הרי B ו-G הם כאילו במרחב החישוב הם על צירים, ו-S הוא קצת, הוא כאילו קצת בכיוון של כל ציר. נכון, אבל הוא נמצא במישור הזה במובן שהוא נפרס על ידי שניהם. כלומר, מספיק לנו שני הוקטורים האלה בשביל לבנות את S. אוקיי, הבנתי. שאלה, אני יכול להתקן את הציר סיבוב? זאת אומרת, כל פעם הרי אנחנו משקפים סביב S, אז אם אני אזיז את S, אז בעצם אני יכול לעשות את זה בפחות איטרציות, לא? אוקיי, זו שאלה טובה, אבל אנחנו לא יודעים... אוקיי, כאילו... אוקיי, אנחנו לא יודעים לבנות, כאילו, אם היינו מתחילה יודעים לבנות כל מצב במישור הזה, אז היינו ישר בונים את, כאילו, את X-Star. S זה כאילו המצב היחיד שאנחנו יודעים לבנות אותו בקלות, ולכן זה גם המצב היחיד שאנחנו יודעים לשקף סביבו. אי-טר ברנטיים לבוא ולהבין מה הסיבוב הבא שאני בעצם עומד לשקף סביבו? שאלה טובה, אני צריך לחשוב על זה. כאילו, יש לי תחושה שלו, כי זה איכשהו, זה כנראה נותן לך איזשהו יתרון כזה ממש גדול פה, זה כאילו זה היה מאוד חזק אם זה היה עובד, אבל לא חשבתי את זה אף פעם. שאלה? כן? יאל? כן, כן, אני שומע. כן, אני פספסתי את הנקודה הזאת של השורש אין איטרציות. כן. הגענו לשורש אין איטרציות דווקא. כן, אני טיפה רצתי על זה. כן, אוקיי. אז מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים בסוף ליצור זווית שהיא ישרה. כאילו, אנחנו רוצים בסוף לסובב את המצב שלנו, שכמעט, הוא היה כמעט המצב הרע, אנחנו רוצים לסובב אותו לגמרי לכיוון המצב הטוב. ואנחנו יודעים שהזווית ההתחלתית היא בערך 1 חלקי שורש N. עד כאן, בסדר? כן. אז עכשיו, מה הזווית אחרי T איטרציות? אנחנו, כמה פעמים תטא אנחנו מקבלים באיטרציה T, אז יש לנו פעם אחת מהמצב ההתחלתי, ועוד פעמיים על כל איטרציה שהפעלנו. אז סך הכל, אם אנחנו פותרים את המשוואה הזאת, או בעצם אנחנו מזניחים את האחד הזה ופשוט מחלקים בשני תטא, אז אנחנו מקבלים ש-T הוא בערך פאי חלקי 4 תטא, שזה בערך שורש N. הבנתי, ובעצם, אם זה לחזור קצת, קשה קצת לשאלה, אחת השאלות שנשאלו מקודם, מה המשמעות של איטרציה? אתה כאילו עושה U ו-W ואז אתה עוצר, אתה מודד משהו שבעצם הכל יכול לרוץ במכה אחת? לא, אסור לי למדוד, ברגע שאני, אם אני אמדוד פה, אז אני אחרבש הכל. המשמעות היא פשוט שכאילו המעגל הזה הוא נראה קצת שונה מהמעגלים שראיתם עד עכשיו, הוא מורכב מאיזושהי רוטינה שחוזרת על עצמה, אז איטרציה זה פשוט הרוטינה הזאת. כן. אייל, יש לי כמה שאלות. קודם כל, כשאתה אומר רוטינה, בהקשר הזה, זה שערים, ממש שערים, כן? כל שני קופסאות כאלה, אני צריך לשים שערים שונים. אני לא יכול להחזיר את המצב לכניסה של השער, נכון? זה לא... אני צריך, נכון? לקנות את השערים האלה. כן. אוקיי, זה דבר אחד. דבר שני, שוב, אתה ענית על זה, אבל אני רוצה לחדד לעצמי. אתה אומר שהווקטור...
איפה זה היה מקודם, S, כן? זה שהוא בעצם הדמר של, של הכל. הוא פשוט, עצם היותו פורס את כל המרחב, כאילו, כולל את כל האפשרויות, נכון? גורם לו להיות, זאת אומרת, הרי המרחב הזה, G ו-B, זה לא מרחב שלם, זה שוטט מרחב, נכון? אז כאילו, רק בגלל שהוא פורס את כל האפשרויות, אפשר לייצג אותו גם במרחב הזה, נכון? כן. אני מציע באמת אבל ששאלות נוספות באמת, אני אהיה בשעת קבלה היום בשעה 4, ואני מציע שנמשיך שם, כי יוסי צריך תכף להתחיל. בואו נסיים כאן, ניקח 10 דקות הפסקה, ונתחיל ב-10:10. עכשיו, אני רק רוצה להגיד הודעה קצרה. רגע, לא שומעים אותך כל כך טוב, נתנאל. שומעים אותי? שומעים מרחוק. שומעים אותי עכשיו? כן. אוקיי, אז אני רק רוצה להגיד, אז היום ב-3 אני אציג לכם את הבעיה של ההאקתון. אני יודע שאולי זה נשמע קצת מפחיד, אבל בעצם זה כל, ההאקתון זה פשוט איזשהו פרויקט קטן, מיני פרויקט של סיום, אז אני ממליץ גם למי שכרגע חושש מזה או משהו כזה, פשוט תבואו, תשמעו, תראו אם זה מתאים לכם. אתם יכולים להירשם להאקתון בין אם תצליחו, בא לכם לעשות אותו בסופו של דבר או לא, אז אין כאן שום התחייבות. וגם ביום שישי אנחנו גם נציג את הפתרון של הבעיה, ואני חושב שיכולו ללמוד ממנה הרבה, אז אני כן ממליץ בחום לבוא, לפחות לשמוע על מה אנחנו מדברים ב-3. אוקיי. בואו נצא להפסקה ו... אייל, אם אתה עדיין על הקו, אז יש לי שאלה קטנה. אני פה. משהו הכי בסיסי שבעולם, איך אתה עושה את הסטאפ הראשוני של המערכת? יש 10 וקטורים, כל אחד יש לו 3 ביטים. עכשיו, את הביטים אתה, של כל אחד מהם אתה מכניס בצורה לאורך ציר הזמן, ב-TDM, כאילו יש לי, איך אני עושה הפרדה בין וקטור אחד לבקטור אחר, וכל וקטור הוא בנוי משלושה ביטים. בסטאפ הראשוני של המערכת. אני לא בטוח שהבנתי את השאלה. תראה, אם היית אומר לי יש לי 3 ביטים להכניס למעגל הקוונטי, אז אני יודע שכל קיובוד אני שם בעצם, נקרא לזה, בסטאפ הראשוני שלו, של הביט ששמת. איך אני שם 2 וקטורים עכשיו? אתה מכניס כל קיוביט במצב 0, ככה, בכל המעגלים שבנינו עד עכשיו, אנחנו הכנסנו את כל הקיוביטים במצב 0. כן, אבל יש לך נגיד 2 וקטורים, ובכל וקטור יש לך 3 קיובידים. אז איך אתה עושה הפרדה בין וקטור לוקטור? זאת אומרת, יש לך עכשיו 6 קיובידים להתחיל ב-0. איך אתה מסדר את המערכת שכל אחד מהשלושה זה וקטור נפרד? אין, כאילו במעבדה אין לי וקטורים, יש לי קיוביטים. כן, ברור, זה בדיוק השאלה. כאילו, איך אתה עושה הפרדה בין קיוביט שהוא איבר בווקטור, איך אתה עושה קבוצות לקיוביטים? שהשלושה האלו שייכים לווקטור הראשון, והשלושה השניים... אני לא צריך, ההפרדה הזאת לקבוצות, קודם כל פה אנחנו לא נראה לי שהיו לנו פה הפרדה לקבוצות במעגל הזה, אבל נגיד במעגל של סיימון, אז ההפרדה לקבוצות הייתה רק בשביל הנוחות שלנו כשאנחנו רוצים לנתח את האלגוריתם, זה לא משהו... כן, אני מבין, אבל... איך המערכת יודעת שהשלושה, אני השתמשתי מילה לא מכונה, לא בקבוצות. איך המערכת יודעת שהשלושה ביטים הראשונים זה וקטור מספר 1, והשלושה ביטים השניים, קיוביטים השניים, זה וקטור מספר 2? הרי הוקטור הראשון, נגיד, הוא 0,0,1. אתה לא עושה לו סטאפ ראשוני ל-0,0,1, ונגיד הוקטור השני הוא 0,0,1. אני לא עושה שום דבר לווקטורים, כל מה שאני יודע לעשות זה לקיוביטים. כן, אוקיי. טוב, אני אשאיר את זה לשעות קבלה, בסדר. אתה רוצה יהיה לנו עוד שאלות עד שאנחנו נתחיל?
אנחנו כבר אחרי עשר, כאילו... עברנו? כן, סתם שיהיה קצת, אנשים יהיה קצת שקט, אין לי בעיה לענות עוד, אבל... בואו ניקח את זה סבבה לשעת קבלה. אני, כן, אני מתנצל לו, טוב, יוסי לא שומע אותי. אתה שומע אותי, יוסי? אני שומע אותך, אני פשוט לא יכול לדבר, כי אני קצת במיוט. אני מצטער, אני פשוט חשבתי ש... אני סיימתי כאילו ב-9:50, חשבתי שזה 10 דקות כאילו להפסקה סלש שאלות למי שרוצה, ואז כאילו... זה נותן לי 10 דקות נוספות לישון, הכל בסדר. יוסי, המצלמה שלך מאוד הייתה לא בפוקוס, אני לא יודע אם אתה כבר כיוונת אותה או לא כיוונת אותה. אני כיוונתי שהיא לא תעשה אוטו-פוקוס, אבל אולי אני אכוון, אני אשים אותה שהיא תעשה אוטו-פוקוס, ואז אני אוריד את האוטו-פוקוס. אייל, אז אתה מעדיף לענות על שאלות נוספות ב-4, לבוא ב-4? אם יש לך משהו, אז תרגיש חופשי. לא, מה שנוח לך, אם אתה מעדיף ב-4, נבוא ב-4. לא, אני לא עושה משהו מיוחד עכשיו. כן, כן, לטובת... אוקיי. אנחנו מתחילים לרב ב-10 ו-10? כן, 10 ו-10. אייל? כן, אני איתך. אוקיי. טוב, האמת שהפעם היה לי קצת יותר קשה לעקוב בגלל ההגדרות, אז הפסאי והפסאי אפס שלך הם אותו דבר בסימונים? בעצם באיזשהו מובן, הפסאי אפס ועסם כולם אותו דבר. הפסאי היה איזשהו מצב כללי במישור של ה-B ו-G, S הוא במקרה וקטור כזה, ופסאי F זה פשוט S כשאני רוצה לתאר אותו בתור כאילו האיטרציה הראשונה של האלגוריתם. הבנתי, אוקיי, אני אנסה להסתכל על זה שוב באופליין כשתעלו את המצגת, ודבר אחרון, למה בפאי חלקי 2 אנחנו מנצחים? למה זה המטרה שלנו להתקרב מאוד לפאי חלקי 2? אתה אמרת את זה, אבל לא הספקתי לקלוט. כי פאי חלקי 2, זה אומר שאנחנו נמצאים, אנחנו כאילו התקרבנו, אוקיי, אם היה לנו פאי חלקי 2 בדיוק, זה אומר שאנחנו בדיוק נמצאים במצב הטוב, כי הוא נמצא בדיוק בפאי חלקי 2 מהמצב הרע. ואם אנחנו קרובים לפאי חלקי 2, זה אומר שאנחנו קרובים למצב הטוב. זה משהו שאתם יכולים, בשיעורי בית אתם גם טיפה תפרמלו את זה, במובן של אם אני, שאם אני בזווית שקטנה משני תטא מהמצב הטוב, אז ההסתברות שלי למדוד את המצב הטוב, את הקלט הטוב, היא גדולה, כאילו, היא קרובה מאוד לאחת. רגע, B ו-G הם אורתוגונליים? אם אני עושה מכפלה פנימית בין B ל-G, אני מקבל 0? נכון, כי הם נפרסים על ידי אברי בסיס שונים לגמרי, אין להם שום חפיפה. אז אולי זה גם כן משהו שפספסתי, כי ראיתי שבסך הכל G זה בסך הכל X star מנורמל, ו-B זה הסכום של כל האחרים, נכון? כל האחרים. בדיוק. ולכן אין ביניהם שום איבר משותף. אם אתה לוקח מכפלה פנימית, אז X star לא פוגש את עצמו בשום מקום אצל B. הבנתי. טוב, זה משהו שבלבל אותי קצת באינטואיציה. G זה לא אוסף של כל הוקטורים במרחב חוץ מ-B, חוץ מ-G, אלא צירוף לינארי אחיד של הסופרפוזיציה ללא X star. כן, זה בדיוק, זה וקטור אחד שהוא סופר פוזיציה של כל מי שהוא לא איקסטר. הבנתי, ואז אם אתה כופל פנימית, אז טוב, אני צריך לחשוב על זה, אם אתה כופל פנימית, בגלל שאיקסטר לא פוגש את עצמו, אז הוא מתאפס? כן. אוקיי. כי אם אני פשוט כותב את זה בבסיס הסטנדרטי, אני לא בהכרח יודע למה זה נכון, אבל אני עושה אולי לשם. נניח איקסטר זה 0,0,0, אז B יהיה סופר פוזיציה אחידה של 0,0,1, 0,1,0, 0,1,1 וכל השאר. נכון, אבל B שלך מכיל את כל הוקטורים האחרים באורך N, לא רק את אלה של הבסיס הסטנדרטי. הוא מכיל... הוא מכיל את כל הדברים, יש N איברים בבסיס הסטנדרטי. N גדול. אז שנייה, אז אוקיי, זו נקודה שלא הבנתי. אז בגדול יש N איברים, N גדול איברים בבסיס הסטנדרטי, ואתה אומר שאתה משתמש ב-N פחות 1 ב-B וב-1 ב-G. בדיוק.
בדיוק. אוקיי, טוב, אני כנראה פספסתי שם משהו בסימון, כי זה משרה על כל הזה, אני אשמח שתעלו את ההרצאה ולעבור על זה לבד. אני חושב שזה לא? המצגת קיימת כבר בפרוזל ובאתר, וההרצאה עצמה הקלטה, אני מקווה שבסוף היום, אבל יכול להיות לא בטוח. לא, ברור, ההרצאה לוקחת זמן, אתם צריכים לערוך אותה, זה בסדר. אם זה קיים בפרוסל, אני פשוט יכול לעבור על הכל מההתחלה, ליישר את הראש שלי, ואז לשאול דברים כזה. כן, זה קיים שם לפני ההרצאה, זה כבר נמצא שם, כדי שתוכלו להוריד ולכתוב על זה אם אתם רוצים. יופי, המון תודה. תודה, אייל. כיף. אייל, אם תוכל להישאר שנייה, ו... להציג עוד פעם את השקף האחרון לדעתי שהצגת? בטח, רגע. אני בכל זאת אקח את ההזדמנות אולי להתחיל מגרובר, אם בדיוק ראיתם את זה. אז כן, אז יש פה את התיאור של גרובר כסדרה של סיבובים מסביב לשני צירים מיוחדים. יש לך, פשוט הגעתי בערך בשקף הזה, יש לך את השקף שמראה את הסיבובים האלה בצורה שהיא פורמליסטית, כלומר שהיא של נוסחאות? להראות מה האופרטורים? נעלמת. טוב, אם לא אז לא, אז אני אראה את זה. אז קודם כל, אני מקווה שהצלחתי להסתדר עם המצלמה. הפוקוס נראה לי בסדר, אני מקווה שהזום גם בסדר ושלא, קצת יותר מדי זום, אז שנייה אני אוריד אותו, כדי שתראו יותר מהלוח. אוקיי. טוב, אז קודם כל, אני רק רוצה להגיד, 10 לפנות בוקר, זה לא שעה שצריך להיות ערים בה, אבל בסדר, רציתם, רציתם. אוקיי, אז גרובר, או איך שאנחנו אוהבים לקרוא לזה, מציאת מחט בערימת שחת. אני אתן דוגמה לגרסה הפשוטה ביותר של גרובר שרק אפשר לתת. שזה גרובר שמחפש מצב בודד. כן, באופן כללי גרובר יכול לקבל את האתגר לחפש יותר ממצב בודד. אז אצלנו אנחנו נחפש מצב בודד, ונעשה את זה הדוגמה של שני קיוביטים. זה הדוגמה המינימלית ביותר שאפשר להדגים שגרובר עובד. אז אנחנו צריכים למצוא מצב, נקרא למצב הזה W. W זה, נדמה לי שזה נקרא ככה, כי W זה הווינר. מצב אחד מבין N מצבים אפשריים. אם יש לנו, כאשר N זה 2 בחזקת מספר הקיוביטים, אם כל מה שיש לנו זה מחשב קוונטי, אז בשביל למצוא את אותו מצב, אנחנו צריכים להעביר את כל אחד ואחד מהמצבים האפשריים דרך הפונקציה, דרך האורקל, שנותן לו את הפקטור של מינוס, את הפאזה הזו, ואז להעביר אותם אחד-אחד עד שאנחנו ניתקל במצב הזה, עד שאנחנו נראה שפתאום המצב קיבל מינוס. זה צריך לציין, כשמדובר באוסף של מצבים שהוא לא ממוין. אם הוא ממוין לפי איזשהו סדר, אז יש סדר עבור סדרים מסוימים, יש דרכים יותר יעילות, אבל כשהאוסף הוא לא ממוין, אי אפשר לעשות יותר טוב, חוץ מאשר לעבור אחד-אחד עד שאנחנו פוגעים בנכון. ובממוצע, זה ייקח לנו חצי בערך, חצי מה, לעבור על חצי מהקלטים האפשריים, שכיוון שמספר
הקלטים האפשריים הוא אקספוננציאלי, הוא 2 בחזקת מספר הקיוביטים, אז בעצם גם חצי מזה